כל המשפחה שלי, את כולם, הוציאו מהגטו. היה שוטר בעיר שבתחנת הרכבת, הוא פגש את אמי, והיא אמרה לו, תמסור ללוניה שאנחנו בסדר, ושתשמור על החיות, ושתישארנה יחד. זו הייתה שעת שלום אחרונה מאמי. מה עשו? הביאו אותם לטרבלינקה. באושוויץ מיד שולחים אותנו לעבודה. כנראה אז התחילו לבנות את הקרמטוריום. הבאנו בלוקים לבנייה הלוך ושוב, בוקר וערב. כשהרגשתי שאני לא יכולה יותר להחזיק מעמד, אחיותיי סחפו אותי, שאם לא, אז לוקחים אותי להשמדה. היה הסכם ביני ובין אחיותיי, שאם לוקחים אחת מאיתנו, אנחנו כולנו הולכים. שמרנו זו על זו, ולא נפרדנו אף פעם. כשהיינו כבר בשוודיה, והפולניות פרצו בשמחה, נוסעים הביתה. אנחנו פרצנו בבכי, כי ידענו שאין לנו בית, אין לנו משפחה. ואחר כך, מפי שליחים בשוודיה, שמעתי שמגיעים ילדים ניצולי השואה, והם רובם יתומים. אני ברדו למדתי עברית, החלטתי להישאר בשוודיה ולעבוד עם הילדים האלה. אחרי כל מה שעברתי, אני מצאתי משמעות לזה שנשארתי בחיים ונשארתי בלי משפחה. וזאת תהיה משפחה שלי. הגענו לארץ ביחד, נשארנו בקשרים עם חלק ניכר מהם. נולדו לי שלושה ילדים, תודה לאל. יש לי נכדים ושלושה נינים